טוב, אז דיברנו על פולט אינפלמיישן שהיא נוצרת על ידי חיידקים פיוגנים שמייצרים לנו מוגלה. היא מורכבת מנויטרופילים, חומר נרקוטי ונוזל שהיווה את התהליך. נראה דלקת מוגלתית שמפרישה מוגלה בציפורן החודרנית או אזורים אחרים. בקיצור, בתמונה אנחנו רואים חלל בטן ואת ההצטברות של המוגלה. המעיל לא אמור להיות לבן וחיוור, הפריטונאום. עם המזהם הנכון ניתן להפריש מוגלה בכמות רבה. מדהים. אבצס, כמו שאמרנו, הסתברות של מקודם לפחות זה ההסתברות של בצקת באזור מסוים, אבל בואו נראה מה זה עכשיו. באבצס היא דלקת פיורולנטית ממוקמת שנוצרת על ידי מזהמים פיורולנטית כאשר רקמת האבצס בהיקף באזורים המשיקים לאזורים הבריאים. היא במצב דלקתי כרוני עם פרוליפרציית פיברובלסטים והרחבת כלי דם. כשמגיעים למרכז נמצאת המוגלה שהיא שברי הנוטרופינים, לויקוציטים ותאי רקמה מתים והנוזל הבצקתי שיוצרים את הנוזל הסמיך חסר המבנה המולקולרי. קיצור, יש לנו פה דלקת, הרחבת כלי דם, שברי נוטרופילים, לויקוציטים ותאי מתים והנוזל הבצקתי. קיצור, בצקת. קיב אולקר, פגיעה מקומית ברציפות פני הרקמה. אנחנו רואים את זה בתמונה משמאל, שנוצרת עקב השלה של הרקמה נקרוטית דלקתית. בקיבה, רואים את הרקמה האפיתליאלית עם פגיעה ברציפות הרירית. מבחינה היסטולוגית, רואים מבנה של דופן עם רירית שלמה ומכתש. זוהי פגיעה ברציפות והמבנה הסדור. אם ניקח ביופסיה מהרקמה הפגועה, נראה גרעון, כלומר רקמה שנמצאת בתהליך דלקתי. בדרך כלל בחתך לוקחים מקום מעבר כדי להדגיש את ההבדל בין הרקמה הבריאה לרקמה החולה. טוב, בסדר. ריפוי פיציות. תהליך הדלקת לפעמים נפתר ברגנרציה של אותה רקמה, ואז המצב חוזר לקדמותו. לפעמים יש ייצור של קולגן ומטריקס חוץ תאי מוגבר, ובהמשך בנייה מחדש של הרקמה, וסינתזה מחדש של חלבוני המטריקס אקסטרה סלולרי. ככל שהתהליך גדול יותר וברקמה פחות מתחדשת, נראה הסתלקות וסידור מחדש של הרקמה. אני מניח שככל שיש יותר תהליך גדול יותר והרקמה פחות יכולה להתחדש, זה מה שהם אומרים פה. ככל שהתהליך קצר ומהיר יותר, נוכל לראות החזרה מהר יותר של המבנה התקין. מרכיב דומיננטי בהחזרה של המצב לקדמותו הוא בעיקר המונוציט שהופך למקופג. המקופגים הם אלה שאמורים להיות הבולעניים, והם אוכלים את הנוטרופילים המיותרים ואת הרקמה הנמקית שלא נחוצה למבנה הקבוע שישאר לאחר מכן. יתרת הנוזלים שיצרה את הבצקת באזור צריכה להיספג לדרך כלי הלימפה. ככל שנראה תהליך קטן יותר, השגשוג של פיברולסטים, התגובה הדלקתית וחזרת המצב לקדמותו היא נאמנה יותר. ככל שהתהליך נרחב יותר, יהיה צורך באנגיוגנזה, שגשוג של מיופיברובלסטים שיוכלו להתכווץ ולהחזיר את גודל הרקמה, שהוא יוביל לתהליך השלם והמלא. אז ככל שהתהליך קצר יותר, יותר טוב. כשיש התקף לב, אספקת הדם לא מגיעה לחלק מאזור השריר, בשלב הראשון לא יקרה הרבה. ככל שהתהליך יתרפא ויתקדם, נתחיל לראות את השינויים המורפולוגיים. בהתחלה יש תאי דלקת חריפה, תאים כרוניים כמו מקרופגים. ככל שיעבור הזמן, תופיע הצטלקות והרקמה הדלקתית תנוקה על ידי המקרופגים. יהיה שגשוג של פיברובלסטים ברקמת השריר. אם נעשה אקו לאדם שעבר התקף לב משמעותית, נראה אזורים שלא מתכווצים בצורה טובה, מה שמנעיד על נזק באותו אזור. בהסתכלות במיקרוסקופ בהתחלה, לאחר פחות מ10 שעות, אין הרבה תאי דלקת, אלא שינוי בגוון שניתן לראות בין שריר שחומצן בצורה טובה, שזה תמונה עליונה, או לקויה, אספקת חמצן לקויה בתמונה האמצעית. אחרי 24-72 שעות מגיעים נוטרופילים ויש מוות של תאי שריר. נראה לי שאנחנו רואים את הנוטרופילים בשחור. עם הזמן רואים שהתאים מאבדים את הגרעין. אחד הסיכונים, נראה לי שבתמונה התחתונה אנחנו רואים שיש עיבוד של גרעינים, אני פשוט לא רואה מה שרואה גרעינים. אחד הסיכונים במצב כזה, רקמה יכולה להיות חלשה, דקה יותר ופחות עמידה בלחצים, נוצר פאוץ' באמצע הלב. נשים לב להבדל בין שני מצבים. נזק מוגבל, healing by first intention, ריפוי. תוך 24 שעות יש נוטרופילים ותעשיות שמנסים לסגור את אזור הנמק, זה נקרא סקאב. בהמשך יש שגשוג של כלי דם וכן יותר מקרופגים. תוך כמה שבועות אין אפילו צלקת. נזק גדול, healing by second intention, אם יש סקאב גדול יותר, יש יותר רקמת גירעון, יותר הרס של הרקמה, וחומר שכולל מוגלה ופיברין. במצב זה אי אפשר לעבוד רזולוציה, יש הצטלקות. אוקיי, אז בואו נראה. בנזק מוגבל, יש תיקון ושגשוג של כלי דם, תוך כמה שבועות אין אפילו צלקת. בנזק גדול יש סקאב, יותר רקמת גירעון, הרס של הרקמה, אי אפשר לעשות רזולוציה, יש הצטלקות. סבבה. אם אין זיהום כזה אחר באותו אתר של נזק, זה ירפא לבד. אוקיי, אפשר לראות איזה אזור בריא עם הרבה שגשוג של הגרנוליישן טישו, אבל אין מוגלה או גורם נוזלי. זה נראה אדום ובריא. נשים לב שללא דלקת, הפצעים והזיהומים לעולם לא היו מחלימים, והיינו מקבלים נזק מתמשך.
שהיה מעמיד בסיגון הישרדות האורגניזם, אבל דלקת חסרת מעצורים יכולה להביא לתופעות לא רצויות, כמו טרשת עורקים ודלקת פרקים. גורמים שמשפיעים על ריפוי פצעים כוללים תזונה, מצב מטבולי, מצב צירקולטורי, הורמונים, גורמים מכניים, הימצאות גופים זרים ועוד. נשים לב שריפוי לא תקין של הפצעים יכול להביא ליצירת צלקות שקועות, חסר חומר רקמתי, בולטות, עודף רקמתי או מעוותות, התכווצות או קיצור לא תקינים של שריר גיד או רקמת חיבור. ואנחנו סיימנו.